לדעתי זה דבר מבורך. ראוי ונכון. מצווה גדולה. מה דעתי? וואלה, זה חשוב מאוד, חשוב מאוד. יותר נקי, יותר שמח. מצוין. חובה קדושה. כדאי לכל אחד לאחד בגדים, יש כאלה שאפילו מקפידים על נעליים. מצווה חשובה, אני חושב גם למי שלא יהודי. זה מסגל תחושה של שפע, הבנה שיש מספיק לכולם. חובה שכל יהודי יעשה את הדבר החשוב הזה. מצווה גדולה. חייבים. מצווה חשובה וצודקת מאין כמותה. לדעתי כמה שבן אדם יכול, כמה שיותר, אין מספר. עוד כמה שיותר. לפחות איזה 200. כמה שיותר. כמה שיותר, אני מניח. שאלה מעניינת. ממש לא. חס ושלום. מה יעשה הנער ולא יחטא? חס ושלום. בחיים לא. לא, מה פתאום. יכול להגיע גם ל-45, 50. 50. 44. 40? לא יודע, 40 פלוס. הרבה. הצבי, האייל, היחמור. כל החיות. מנמלה עד פיל. פיל, אריה, שפן, פרה. ג'ירפה, פיל, חמור, עורב, יונה. כל החיות. חנקן, נחש מסוג חנקן. 2. כן ירבו. 4 שיהיו בריאים. 0. שילכו לזוהר ולמסכת עבודה זרה ושיחזרו בדעותם. יש כל מיני מפגשים, עוד קבוצה קצת משונה, כרגע לקחו דברים. התורה אומרת, הגמרא אומרת, מי שאוכל דברים לא כשרים, המוח שלו קצת מקולקל, או נסתם. אז יש הרבה קבוצות כאלה, מה נפקא מינה ביניהם לבין קבוצות אחרות? וואלה, יש לי חבר כזה. ממש הכי אבלים בכדור. אנשים מבולבלים, שלא שמים לב שבבוקר הם לקחו את הכדור הירוק במקום את האדום. כדאי שמישהו יכוון אותם. מבורך. בעד. חושב שבתור תיכוניסט, מה שנשאר איתי בסוף זה הלימוד. שכל התלמידים שיש להם חלונות באמצע, פתאום המורה לא הגיע, או שזה חלון כי היה להם בגרות חורף, כל כיוצא בזה, צריך שיהיה להם. נראה לי טוב. נראה לי, אבל לא חובה. לא חובה, אבל זה טוב. ציון מדהים, בעד, בגדול.